כן. כאן אתה כותב הרבה דברים שאני מאמינה שהם נכונים, אבל אני לא חווה אותם. כי את לא מספיק איך? חשבת עליהם. אז אם אני אחשוב על זה, אני אחווה את זה? כן. ראיתי זה פשוט. אם תחשבי על זה, וכל פעם שיש לך משהו רע בחיים, את מנסה להאשים מישהו אחר, תגיד על עצמך, רגע, אבל זה אני. מה אני מאשימה אותו? את בסוף תחווי שאתה לא עם. נגיד שעכשיו הלכת ברחוב ומישהו גנב לך כסף, לא דוגמה, אוקיי? גם בלי לדעת למה אני עושה את זה, איך אפשר? את בסוף צריכה לדעת למה את עושה. חכי, חכי, אבל רגע, שנייה, קודם כל... מה אתה אומר לה? ככה תחשבי. אבל אם בכלל הבסיסי עדיין לא מבינה למה היא עושה את זה. היא צריכה להבין, אבל בסוף למה היא עושה את זה. חכי שנייה, אני אומר... אז השאלה מה התהליך? קודם להבין למה את עושה את זה? התהליך זה להיות אמיתי עם עצמך. זה התהליך. בהקשר לשאלה שלה, היא שאלה אותך, אז אתה אמרת לה, את צריכה פשוט ככה, תגידי לעצמך. אם תתבונ... כן, אבל... לא עולמי. מה יקרה? תקשיבי. נגיד שהיא הולכת ברחוב, ומישהו גונב לה כסף. כן. ומה אני אומר לה? אני אומר לה, תגידי לעצמך שאת גרמת לזה שהוא יגנוב לך. נגיד. ואני אומר לה, ואם תגידי את זה, בסוף תחביא שאת אלוהים. עכשיו, מה יקרה? היא תגיד את זה לעצמה, ואז היא לא תצליח להרגיש את זה. ותגיד, מה זאת אומרת? אבל זה לא אני. למה אתה אומר שזה אני? זה הוא. נכון? עכשיו, זה יכניס אותה לאימות עם עצמה, אם זה היא או לא היא. ואז בסוף היא תבדוק, והיא תגלה שזה היא. וכשהיא תגלה שזה היא, תחביא שהיא אלוהים. לא האמירה. אבל איך אני אבדוק? שתשאלי את עצמך, מי עושה את זה? מי גורם לזה? נגיד שמישהו גרם לך כסף, מי גרם לזה לקרות? עכשיו שאת רואה מישהו שגונב לך, את מי את מאשימה? אותו? אותו. וזהו, עכשיו, זה אומר שאת לא חושבת קדימה. למה הוא גנב לך את הכסף? משהו מסוים. ולמה זה? כי ככה הוא רצה. ולמה זה מה שהוא רצה? כי אלוהים רצה. את גנבנו? יפה. עכשיו נלך אלייך. למה את עצבנית על זה שהוא גנב לך את הכסף? כי את רוצה את הכסף. ולמה את רוצה את הכסף? כי ככה אלוהים רצה, נכון? אז בסוף יש מישהו אחד שהוא רוצה את הכל. עכשיו אם כשמישהו גונב לך את הכסף, זה תהליך, זה לא בבת אחת. אבל אם כשמישהו גונב לך משהו, או קורא לך איזה אסון, או משהו, או דבר טוב, אתה שואל, למה זה קרה? למה זה קרה? כי יש משהו שגורם לזה לקרות. עכשיו משהו שאתה עושה, למה אני עושה את זה? למה אני עושה? למה אני אוכל? למה אני שותה? יש משהו שגורם לקרות. מה זה גורם לך? לבטל את התודעה שלך, זה מבטל לך את הישות. למה אני מרגיש? לאט לאט כאילו שאני מזדהה עם החיצון. עם הראשון. לא יודע, כרגע עם החיצון. פתאום אני מרגיש... בסדר, עם המקיף. לא יודע, החיצוני. לא הנפרד, אני מרגיש עדיין כאילו שכאילו... כאילו, אני שלי עובר בצד אחר כאילו. בסדר. מה הבנת? את קיבלת תשובה? כן. מה הבנת? שאני צריכה לחקור, נגיד, על דברים שקורים לי. ואז לראות שהמכנה המשותף לשני הדברים זה... אותו כוח. ואם תביני את זה בשכל, ברמה אינסטינקטיבית, שכשזה ישר תביני את זה, אז בסוף זה יגרום לבחירה שלך להיעלם, בסוף תעלמי. לא יישאר יותר אותך שפועלת, יהיה את הלואים שפועלת. קורים, קורים. אם לא קורים, אז מי קורים? אז נגיד את זה. קודם כל קורים, לא משנה, דברים טובים, זה לא משנה. את אוכלת ארוחת בוקר, למה אני אוכלת? זהו. בסוף אתה תחווי שאלוהים גורם לך לאכול. אז אם אתה מבין את זה, בסוף שתגידי אני, תתכווני לאלוהים. מה כל כך קשה להבין? זה כמו אצבע בתוך גוף. שאת אומרת אני, את מתכוונת לזה, נכון? עכשיו, תארי לעצמך, עכשיו, מי אומר אני? הפה אומר אני. אבל למי הוא אמור להתכוון? נגיד שיש לו תודעה, למי הוא אמור להתכוון? לגוף, כן, אבל זה מה שאני אומר. אתם לא קולטים את זה, אבל את חלק מהמציאות. את לא את קיימת וזהו, את חלק ממשהו. זה גוף אחד גדול. אז למה אני חלק ולא הכל?